איך אני הופכת את הגרף הקצת מבולגן והלא ברור הזה לגרף כזה יפה ומסודר. בואו נראה, אני משאירה את הגרף הזה ומוחקת פה כדי שנעשה ממש מההתחלה. אני מסמנת את הטבלה שלי, insert ובוחרת בגרף עמודות. נביא אותו לפה. אוקיי, קודם כל נשנה את הכותרת. תקציב, מנהל ביצוע. דבר שני, אני מוחקת מפה את הקווים האלה, המיותרים שלא תורמים. אני רואה לדוגמה שציר ה-X, אתם רואים, הוא בסדר הפוך, אז אני משנה אותו. באה לפה, Axis Options, Categories in Reverse Order, והגרף עכשיו הוא בכיוון הנכון. את המקרא אני אעביר למעלה, נסדר אותו קצת, וככה נרחיב קצת את הגרף הזה. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה בעצם להרחיב את העמודה של ה-Actual. אז קודם כל אני צריכה בעצם להפריד בין שתי הסדרות. אני עומדת על ה-Actual, מקש ימני, Change Series, Type, מגיעה לפה ועושה Secondary Axis. אוקיי, לא להיבהל. בואו נראה, אני מסמנת את ה-Actual ואת רוחב הרווח אני עושה ב-60%. אתם רואים, כבר רווח לי את העמודות. אני תופסת את הבאג'ט ואני אשים פה 15%. אוקיי, כבר נראה יותר טוב. עכשיו אני יכולה למחוק את הציר המשני. ובואו נשחק קצת עם הצבעים, נשנה אותם. בואו נראה, אני אעשה פה בפיל, סוליד פיל, נשנה פה ל-30% שלא יהיה כל כך כהה. ואת גרף התקציב אני רוצה שיהיה קצת יותר ברקע, אז נסמן אותו במין צבע אפור כזה. יפה, בואו נשנה את זה עוד קצת. מעדיפת הצבע הזה. מה אתם אומרים? ויש לנו עכשיו גרף הרבה יותר ברור, מובן, היחס בין התקציב לבפועל מאוד מובן. אפשר כמובן עוד לנסות לעבוד עליו. וזהו, פשוט יחסית, נכון?